מצטרף אלינו עכשיו מהכנסת, חבר הכנסת יצחק קרויזר, ממפלגת עוצמה יהודית, שלום. אנחנו מדברים לפני ההצבעה על צמצום עילת הסבירות, מה צפוי לנו היום ומה העמדה שלכם? אנחנו סוברים שצריך לחזור ולחוקק את כלל הסעיפים ברפורמה במערכת המשפט. אנחנו נמצאים פה ממנדט שקיבלנו מהציבור כדי להביא בשורה למערכת. ולכן לצערי, ואני אומר לצערי הרב, ראינו שהשיחות בבית הנשיא היו שיחות לשם שיחות במריחת זמן, ולא להגיע להסכמות רחבות. אנחנו נתנו גיבוי מלא לצוותים שהגיעו לבית הנשיא, אבל הגיע הזמן שהתחלנו עם עילת הסבירות ונמשיך הלאה עם שאר הסעיפים. יושב ראש המחנה הממלכתי בני גנץ קורא לחזור לשיחות ההידברות בבית הנשיא. מה אתה חושב על זה, בפרט שהקואליציה נתנה פרק זמן לא מבוטל להגיע להבנות? אז ישבו בבית הנשיא לא מעט זמן, צוותים מהאופוזיציה ומהקואליציה, ואמרתי אפילו בעוצמה יהודית שאנחנו התנגדנו נחרצות לעצירת החקיקה, נתנו גיבוי מלא לצוותים, לא נתנו דדליין, לא עמדנו אותם בשום תנאי שהם צריכים להשיג, אמרנו להם קחו את הזמן, תגיעו להסכמות רחבות, וראינו מה התוצאה, שיחות לשם שיחות, לכן אנחנו צריכים לנצל את הרוב הקואליציוני, את המנדט שקיבלנו מהציבור, לשנות את הרכב הוועדה לבחירה ומינוי שופטים, ולהמשיך הלאה לשאר הסעיפים, כדי שתהיה לנו פה דמוקרטיה חזקה וטובה יותר לאזרחי מדינת ישראל. חבר הכנסת קרויזר, בשבוע האחרון עלה נושא פיתורי היועמ"שית על הפרק, אתמול הליכוד גם הוציא הכחשה בעניין, מה עמדתכם בעניין הזה? אנחנו, דעתנו לגבי היועצת המשפטית, אמרנו כבר זאת ממזמן, לצערנו הרב, היא הפכה להיות פוליטית, ולכן השיקולים שלה הם לא שיקולים מקצועיים וענייניים, הם שיקולים פוליטיים לחלוטין. אנחנו ראינו את זה רק עכשיו מההפגנות ומהחוסר תשובות שלה בישיבת הממשלה ושאר ההחלטות שהיא קיבלה בתקופה האחרונה בכלל עבור הממשלה הנבחרת הזו, ובמיוחד עבור סיעת עוצמה יהודית, שהיא לא הפסיקה להתערב בהחלטות השר ולתקוע לו מקלות בגלגלים בכל נושא שהוא העלה, אפילו נושאים שגורמי המקצוע ביקשו, כמו מעצר מנהלי למשפחות הפשע, לראשי משפחות הפשע, והיועצת המשפטית עמדה על הרגליים האחרות שלה ואמרה שזה מהלך לא דמוקרטי, אבל מיד אחר כך שחררה אפשרות למעצרים מנהליים ביהודה ושומרון. לכן אנחנו רואים שיש כאן אכיפה בררנית ויש כאן אכיפה לא שוויונית, והדעות שלה הן דעות פוליטיות ולא מקצועיות, ולכן דעתנו היא ברורה לחלוטין. אנחנו יודעים על החרפת המחאה בכך שרשת ביג הודיעה על הצטרפותה לשביתה, איך אתה רואה את זה? ראינו שגם רשת ביג חזרה בה ובעצם אמרה שהסניפים במתחמים שלה יכולים להיות פתוחים. אני חושב שכל חברה שתכניס את עצמה לקלחת הפוליטית הזו תצא נפסדת מעניין, כי בסופו של דבר יש כאן ממשלה שנבחרה ברוב מוחץ, מוחץ של עם ישראל, הציבור בחר בנו, ולכן אם יש כאן בעלים פרטיים של חברה כזו אחרת שמעוניין לשים את עצמו בצבא אותו בצבעים פוליטיים כאלה ואחרים, הוא יצטרך לשאת בתוצאות. אתה נציג האופוזיציה בוועדה לבחירת שופטים, ביום רביעי תעלה הצבעה לוועדה לבחירת שופטים, נראה שוב מהומות סביב העניין הזה? אז אנחנו, כפי שאמרתי, אנחנו חושבים שנכון לשנות את הרכב הוועדה לבחירה ומינוי שופטים, ובאמת להביא בשורה של דם חדש, רוח חדשה למערכת המשפט בכל הערכאות, גם הגבוהות וגם הנמוכות. השיטה הזאת שכרגע קיימת לא נותנת לקואליציה, בעצם לרוב העם, להביע את עמדתו במערכת המשפט, ולכן אנחנו נותנים מצד שני גיבוי מלא לשר לוין בכל החלטה שהוא יקבל, ובאמת ביום רביעי נגיע חזרה להצבעות לגבי המועמדים. אני נציג הקואליציה מטעם סיעת עוצמה יהודית, זו ועדה חשובה מאוד. יחד עם זו, כמו שאמרתי, אנחנו חושבים שצריך לשנות את הרכב הוועדה, יהיה גיבוי מלא לשר לוין. מנגד ראינו שגם במפלגת הציונות הדתית הציב המועמד את חבר הכנסת סולומון, הופתעת? לא, אנחנו לא מתעסקים באם יש עוד מפלגה שמינתה חבר כזה או אחר, יש הסכמים קואליציוניים, שיתוף פעולה פורה וטוב, וגם עם סיעת הציונות הדתית, ואני מניח שהוא יסיר את מועמדותו, וגם אם לא, יש הסכמה קואליציונית רחבה לגבי המועמד מטעם סיעת עוצמה יהודית, שזכיתי באמת שהשר בן גביר כיבד אותי ומינה אותי להיות נציג הקואליציה, זאת באמת בחירה מכובדת, זו ועדה מכובדת, ונגיע לוועדה ונצביע ונראה מה יהיו התוצאות. חבר הכנסת יצחק קרויזר, עוצמה יהודית, תודה.